הנה גם הציץ להשאיר בנה. אחים הבאים, להפך את שפורי, טורקי, אחים הבאים, יש לנו בורקס טורקי טרי, יש לנו פיצות טעימות, יש לנו פיצה כפולה, יש לנו פוקד שוטריות, הכל נעשה בעבודת יד, טרי ואיכותי, ויחיבים טבעיים וטריים, בלבד. הדברים הכי טובים נמצאים פה אצלנו, יש לנו מעדיף קרים, יש לנו מלאבי, יש לנו ג'חקו, יש לנו מלאבה, יש לנו הכל. תגיד, אבל שאלה, מה הדבר כאילו הכי שאתה ממליץ? בורקס טורקי, הפיצות שלנו בעבודת יד. יש לנו פה את המאפה המיוחד שלנו, שאנחנו המצאנו אותו. מאפה עגול עם גבינה מיוחדת שמגיעה ללונדון, כשרה, יוקיי. וכמה עולה המלבי? המלבי עולה 12. אפשר לראות אחד, רק לראות איך זה נראה? כן. זה המלבי שלנו. מגיע עם בוטנים, עם מיץ סירופ. טעים מאוד, משובח, הכל טרי וטעים. הנה, תצלם את הלפח שלנו, תשאל אותו אם הוא נהנה.